הרפורמה בחקלאות עלתה היום לדיון בוועדת הכלכלה. על פי הרפורמה, חקלאים יקבלו סבסוד ישיר בתמורה להקלות במכס על יבוא מוצרי חקלאות מחול. הרפורמה בחקלאות עולה לדיון במסגרת הניסיונות להוריד את יוקר המחיה בישראל. חקלאים מתנגדים בתוקף לרפורמה החדשה, ואליהם מצטרפים חברי האופוזיציה. הנה הכתבה של יניר קוזין. מלבד המונחים צדק חברתי ודיור בר השגה, המחאה החברתית משנת 2011 הכניסה אל חיינו מושג נוסף, יוקר המחיה. העובדה שכל אחד ואחד מאיתנו משלם על מוצרים שונים הרבה יותר מעמיתינו האזרחים במדינות אחרות ב-OECD, מוביל לכך שהחיים בישראל פשוט יקרים. שר האוצר כחלון חרט על דגלו בין היתר את המלחמה ביוקר המחיה, ובעיקר במחירי המזון הגבוהים בישראל. אחת התוכניות הראשונות שהוציא תחת ידו ושאמורה לטפל בבעיה היא הרפורמה בחקלאות. עיקרי הרפורמה הם הפחתת המכסים על יבוא מוצרי מזון, בתחילה על דגים קפואים, הגדלת המכסות על ירקות קפואים מיובאים, ושינוי צורת סבסוד החקלאות מסבסוד עקיף לישיר. בבסיס התפיסה של כחלון ומשרד החקלאות עומדת ההנחה כי פתיחת השוק למוצרי מזון מיובאים תביא לתחרות ולהוזלה משמעותית של המוצרים השונים. הנושא הגיע היום לפתחה של ועדת הכלכלה בהשתתפות חקלאים רבים שטענו כי יישום התוכנית שלא באופן הדרגתי תפגע בחקלאות המקומית בצורה אנושה. אתם באים היום לבוא לפגוע באופן ישיר במפעל שבעצם מה מבקש, מה מבקשים ציבור העובדים? תנו את הזכות המינימלית לעובד לעבוד במדינת ישראל. אני עם 700 עובדים, 700 עובדים בתשנובת שלי יש, בתפי הגליל, אני משלם כל עשירי לחודש מסכורת באותות ובמופתים, נלחם כל יום, כל יום, כל יום, קולט 120 אלף טון ירקות. מי אתם שתבואו תורידו את המכס ותקלקלו את הפרנסה? אתם רוצים? אין בעיה. סלע המחלוקת בין האוצר לחקלאים הוא על אופן סבסוד החקלאות. בעוד שעד היום הסבסוד הגיע באופן עקיף על ידי מחירים בפיקוח והטלת מכסים על יבוא, כעת מבקש האוצר לקבוע סכום פיצוי שיועבר ישירות לחקלאים שיפגעו מפתיחת השוק ליבוא. החקלאים מצידם טוענים כי כל המהלך התבצע במחטף וללא יכולת שלהם להידיין על גובה הסבסוד. בכל המדינות ב-OECD עברו, וחברים, לא צריך להפוך את זה לדיון על, על דמי אבטלה, עברו למודל אחר, שמדברים שם על סובסידיה ישירה ולא סובסידיה עקיפה. וזה לא דגל שאומר, חברים יקרים, אנחנו רוצים לחסל את החקלאות. ישראל חיה כאילו על חולות נדדים. אתה קם בבוקר, אתה לא יודע איפה אתה בערב. החקלאות זקוקה לשני הסכמים, אחד עם הקדוש ברוך הוא ואחד עם פקידי האוצר, ועם שניהם זה מאוד קשה. הדיון בעיקרו התנהל בין מפלגות האופוזיציה המתנגדות לרפורמה במתכונתה הנוכחית, לבין שני חברי הכנסת מהקואליציה וממפלגת כולנו. את שובר השוויון סיפק חבר הכנסת יצחק וקנין משאס, שדיבר בקול חנוק על מצבם של החקלאים, ואפיים על שלמות הקואליציה אם הרפורמה תעבור. החקלאים זה הסקופה הנדרשת של המדינה הזאת. מספיק כבר, אי אפשר יותר. אני אומר לכם, אני פה אומר את זה, תשמעו טוב. אני אפיל את הממשלה הזאת אם זה מה שהולכים לעשות. אני אפיל אותה, אני יצחק וקנין, ועזוב, נשבר לי 20 שנה פה, אני יושב, תאמינו לי, נשבר כבר, ואני מדבר ברצינות. אי אפשר לנהל את המדינה הזאת בחובבנות. קמים בבוקר, רואים איזה סקר, משתגעים לגמרי. אי אפשר יותר. לטענת החקלאים, המקור ליוקר מוצרי המזון אינו תמון במחסור של מוצרים מיובאים, אלא בפערי התיווך בין המחיר שרשתות השיווק קונות את המוצרים מהחקלאים לבין המחיר שמתגלגל בסופו של דבר לצרכן. פער המגיע לעתים למאות אחוזים. וכולנו החכמים הכי גדולים בעולם שזה נוגע לחקלאים ולתעשיינים. איפה אתם קמים רגליים קרות? מול רמי לוי והיבואנים. שם אתם שותקים. באוצר שמו לעצמם למטרה להוריד מכסים למוצרי מזון שונים לקראת הפסח. בטענה כי ההוזלה תורגש בכיס של כל אחד מאיתנו כבר בחג הקרוב. החקלאים מנגד טוענים כי ההפחתה במכסים גם לא תוריד את המחירים, ובדרך תהרוס לחלוטין את מה שעוד נותר מהחקלאות הישראלית.